דבר ראשון. איך מכינים תה? סוכר. יש לנו דבר ראשון, שמים סוכר. לעשות את התה. לא עכשיו. נחכה עם הסוכר. דבר שני, הוא טיונים. אני צריך בסדר של השיש. אל תעשו את זה בבית, למה לא? מותר לעשות תה בבית. מותר אם לעשות בבית. יש טיונים. עושים את זה כל בוקר. כל האנשים עושים חייבים. בבוקר. שים דבר שלישי, אם אתה יודע שאתה דבר ראשון. בבוקר, מה אתה שמים מכין את זה. שמים טיון. סוכר. אז שמתי את הטיון, הרבבתי עכשיו. בוא נשים סוכר. סוכר. ולערבב. והנה. ואת התה.